ועוד הם ממשיכים גם עכשיו, שעה 11:19 דקות, זמזום עוצמתי ופוגעני בתוך המוח ותקירות באברי הגוף, הם חושבים שהם יכפו עליי זמזום עוצמתי בתוך המוח 24 שעות, אז יהיה לי כאילו חלק מהחיים. שום חלק מהחיים זה, זה, זה זמזום בתוך המוח, זרם חשמלי בתוך המוח. כזה דבר יכול להיות חלק מהחיים, עם מחשבים ויש להם זכם, ודקירות בעברי הגוף, בבעונים של הרגליים, אני צריך ללכת עם מגנט על הגב, מגנט על הראש, כל הדברים האלה, צליעה בברך, עם כל הדברים, עם מחשבים, מכנס כל יום 10 פעמים לשירותים, שזה לחלק מהחיים כאילו, עם מחשבים ושם זכם. בהמשך לכל מה שסיפרתי, אז אני אמשיך ואיתעד ככל יכולתי, בשעה 11:20, 6 במרץ, שנת 2023, בהמשך לכל מה שסיפרתי, לניתוח מוח בכפייה שהם עשו לי.